חברים, היום ב8 אנחנו עורכים הפגנה משולבת בשלושה מוקדים מרכזיים בישראל, ועוד מספר מוקדים בארצות הברית. ההפגנה תתקיים בו זמנית מול שגרירות ארצות הברית בתל אביב, מול בית ראש הממשלה ברחוב עזה בירושלים, ומול בית ראש הממשלה ברחוב הדר בקיסריה. במקביל התקיימו הפגנות במספר מוקדים בארצות הברית, בין היתר מול הבית הלבן ומול קונסוליות ישראליות. המטרה שלנו בערב הזה זה להציף למודעות את אחת הסכנות הגדולות ביותר שקורית עכשיו לישראל. סכנה שהתקשורת המסורתית לא מדברת עליה מספיק לדעתי. בחודשים האחרונים אנחנו רואים התרסקות, לא היחלשות, התרסקות טוטלית של היחסים בין ארצות הברית לישראל. התרסקות שכולנו והילדים שלנו נשלם עליה ביוקר. בניגוד לשקרים של נתניהו ושמכונת הרעל שלו, ושכל השרים והחברי כנסת הצווחנים בקואליציה הזו, ההתרסקות הזו לא נובעת מהפעולות של המחאה. היא נובעת מזה שארצות הברית, שהיא by far הידידה הגדולה והחשובה ביותר שלנו בעולם, מבינה שבמדינת ישראל שולטת ממשלה שחברים בטרוריסטים מורשעים, כמו בן גביר, ששר האוצר של מדינת ישראל הוא אדם שנעצר בחשד לכוונות לביצוע פיגועים כדי לעצור את ההתנתקות, אותו שר אוצר דרך אגב שקורא לשרוף את חווארה, שיש בממשלה הזו ובקואליציה הזו שרים וחברי כנסת סופר קיצוניים, כמו אמסלם וכמו עמיחי אליהו וכמו וטורי ואחרים שקוראים לפגוע בפקידים בכירים, כמו נגיד בנק ישראל, שקוראים לעצור ראשי ממשלה, לתלות ראשי ממשלה ורמטכ"לים לשעבר. הם רואים שיש כאן קואליציה עם יותר מ-80 חברים, כולל הנורווגים, עם סך הכל 11 נשים, ומתוך 34 מנכ"לים של משרדי ממשלה, רק מנכ"לית אחת. הם רואים את ההייטק הישראלי מתרסק. הם רואים את השקל נחלש. הם לא צריכים את המחאה שתגיד להם שכל הדברים האלה הם נוראים ואיומים. הם לא צריכים תרגום, והם לא צריכים כתוביות, כדי להבין שהממשלה בישראל מתרחקת מהערכים המשותפים בין העם בישראל לעם בארצות הברית, ערכים של דמוקרטיה, של שוויון, של קידום נשים, של פלורליזם, ובדיוק בשביל זה אנחנו מגיעים היום לבתי ראש הממשלה, לשגרירות, לבית הלבן, כדי להסביר לידידים שלנו בארצות הברית, שאולי בממשלה בישראל יש שם פנאטים קיצוניים, קנאים, חשוכים, אבל זה לא העם בישראל. העם בישראל מימין ומשמאל חולק הרבה מאוד ערכים משותפים עם העם בארצות הברית. זה שהשתלטה על המדינה הזו כנופיה של סמוטריצ'ים וגולדקנופים, זה לא מייצג את רוב העם. הממשלה הזו כבר לא נהנית מתמיכה של רוב העם במהלכים שלה. אנחנו מאמינים בברית עם ארצות הברית, אנחנו מעריכים את התמיכה של ארצות הברית בישראל ומבינים שבלי דמוקרטיה אין יחסים עם ארצות הברית, ובלי ארצות הברית ישראל תהיה מדינה הרבה יותר חלשה, במקום הרבה יותר רע לחיות בו. אז היום ב8 תגיעו לרחוב עזה בירושלים או לקיסריה או לשגרירות ארצות הברית, ואם אתם בארצות הברית, אז תתעדגנו על המוקדים של ההפגנות בארצות הברית עם unacceptable. יש מוקדים שונים. והכי חשוב, תגיעו. כי חשוב שהציבור בישראל יבין שאין ארצות הברית בלי דמוקרטיה, ושהציבור בארצות הברית יבין שהעם בישראל איתם. אנחנו לא הפנאטים שיושבים בממשלה. הם לא מייצגים את הערכים של הרוב בישראל.